ב. וואו, איזה התרגשות, איזה שמחה, איזה כיף להיפגש, איזה עונג להיפגש יחד. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. זכות גדולה. אנחנו מתכוננות לקראת פרשת משפטים. שבת מברכים את חודש אדר, וואו, זה קורה לנו וזה טוב לנו, ושבת שקלים. ובכלל אנחנו בהתכוננות מאוד מאוד גדולה לדברים שמתרחשים ובאים עלינו, ואנחנו מרגישות את זה, והבטן שלנו מתהפכת ויודעת שקורה דברים, ואין דבר כזה שגרה, וכל רגע יש התרחשות, וכל רגע יש שינוי, יש עליות וירידות, ויש תנועות בנפש, ואז יש איזה משהו פנימי שאומר, שיהיה שקט, שיהיה שקט, אבל אין, בימות המשיח זה לא יכול להיות, כי קורה דברים טובים, ויש התרחשות, ויש התקלפות, ויש השתנות, צריך פה הרבה אומץ צריך בימים האלה לעבור תהליכים, להחליט החלטות, לבטוח, להאמין, ואלו הימים שאנחנו נמצאות, אחותי היפה, ואיזה זכות להיפגש, ואני שולחת לך באמת אהבה עמוקה מליבי. תודה על הזכות ללמוד ביחד, תודה על העיניים הטובות, תודה על הלב הטוב, תודה על העומק, כי כל מה שקורה כאן בלימוד זה בעצם חיבור בינינו, וחיבור בין הנשמות שלנו, וזו שמחה גדולה בכל העולמות. והלימוד הזה אני ככה מכוונת את עצמי שגם יאיר בנו תוך כדי הלימוד, וגם והרבה יאיר אחרי שיסתיים הלימוד. ואני ככה הרבה חושבת על זה והרבה מתכוונת לזה, שהדברים שנאמרים והכוונות שעוברות, הם ילכו איתנו גם אחרי, ובעיקר אחרי התנועות והשובלים שיצאו מהלימוד הקדוש שלנו. ואני כמובן באה בידיים פתוחות ללימוד הזה, ומתפלאת לזכות להעביר את התורות הגדולות נכון, ובכוונה הנכונה, ושהדברים ככה ירקמו טוב, כי תמיד אני באה בעינו יודע, ואני מתרגשת מהדברים שאני לומדת, אבל זה פוגש אותי, ואני מאמינה שבגלל שאנחנו קשורות, אז הדברים גם יפגשו אותך, וידברו אל הלב שלך, ויוסיפו לך אור במסע של הנשמה בעולם הזה. איזה כיף, איזה מדהים. יופי. אז היום הזה, אני מרגישה שכולנו צריכות, ואני כמובן, ריפוי בענווה. ריפוי בענווה. ריפוי בחמלה. שזה מה שהנשמות היום זקוקות לו. וכשאני נפגשת עם פרשת משפטים, ועם כל העניינים של הדינים והמשפטים והפרטים, אני מבינה שאולי יש תרופה קודמת לכל המקומות האלה שאנחנו בעצם נגררים אליהם במהלך החיים שלנו כאן, כל מיני ענייני דינים ומשפטים, וכאבים בתוך מערכות יחסים שמביאים אותנו לדין ולשיפוט ולמקום הפחות נוח, שאולי אפשר לחסוך לנו את זה. אולי אפשר להתהלך דרך נתיבים אחרים שיש בהם חמלה ויש בהם ענווה ויש בהם שאלות אחרות שאפשר לשאול את עצמנו ברגעים ובצמתים קריטיים בחיים שלנו. ולמקום הזה אני רוצה ללמוד ללכת. אני פוגשת הרבה כאב בתוך מערכות יחסים בין בעל לאישה, בתוך משפחות. הרבה סיפורים מגיעים אל בית המשפט ולענייני משפטים. ואני אומרת, אולי אפשר אחרת. אולי
אפשר לפתוח שערים אחרים בדרך אל השקט ואל השלום ואל השמחה שאנחנו כל כך מייחלים. וכשאני אומרת בית משפט, אין כוונתי רק בתי משפט ובתי דין, כמו שיש, גם אני מתכוונת לשם, אבל אני הרבה גם מתכוונת לתוך הבית משפט שנמצא בתוכנו, ולמקום הזה של השפיטה שנמצאת בתוכנו, והמקום שלפעמים כל כך חשוב לנו להראות לזולת את הכאב שהוא גרם לנו, ואת הטעות שהוא עשה, ואת האכזבה שהוא גרם, כאילו מין איזה צורך כזה, להגיד לזולת את הדבר הזה, או שאנחנו פוגשות את כאב בזולת, או מציאות בזולת, אז לפעמים אנחנו מתקשות רגע להיות שם בתוך הכאב עם הזולת, רגע להרגיש את הבפנים, להרגיש את הכאב, ולבדוק מה הזולת מרגיש כאן. מתי אני אולי הייתי עלולה להרגיש כמו שהוא מרגיש, או כמו שהיא מרגישה. וקראתי אצל מרים קליין היקרה, המהממת, שדבריה תמיד עמוקים ומיוחדים, שהיא אומרת, אם אנחנו רוצות, אני אומר את זה בשפה שלי, אבל זה ככה, זה מה שקיבלתי בהשראתה, שאם אנחנו רוצות, אם אנחנו רוצות להיות בנתיבים של חמלה ושל ענווה, אז אני רוצה לדעת ללמוד לשאול את השאלות הנכונות. ובמקום לשאול למה זה קורה, שזו שאלה שיש בה הרבה שיפוטיות, שיפוטיות למציאות, שיפוטיות לאדם, שיפוטיות לעצמי, שיפוטיות לקדוש ברוך הוא. אני מוזמנת אולי לשאול שאלות אחרות, לא למה זה קורה, אלא מה האדם מרגיש עכשיו, מה קורה, מה הרגשה שנמצאת עכשיו במציאות, ואז אחרי השאלה שאני בעצם שואלת לעומק, מה האדם מרגיש, ואני מנסה רגע לחוות את הרגש שהאדם מרגיש, לחוות את זה אולי מהנעליים שלו, מהנפש שלו, מהמקום שלו, אז הרבה פעמים אני ארצה לשאול אחר כך את השאלה הבאה, אני ארצה לשאול למה? למה ככה הוא מרגיש? אולי אני הייתי מרגישה אחרת, ושוב פעם, עלולה להיכנס מערכת שיפוטית, ואז כאן היא מציעה שבמקום לשאול למה, אני יכולה לשאול מתי אני הייתי מרגישה כזאת הרגשה. וכשאני שואלת את השאלה הזאת שהיא יותר מדויקת, היא גורמת לי לנוע מהנתיב של השיפוטיות, של הדין ושל המשפט, לנתיב של החמלה ושל הענווה. מתי אני הייתי מרגישה כזאת הרגשה? זה יכול להיות כשאני רואה מישהו עוקף בכביש, עוקף בתור, ואז אני אומרת, למה ככה? למה זה נעשה ככה? למה בכזאת, לא יודעת מה, איזה שאלות אנחנו יכולות לשאול בפנימיות שלנו, ובמקום לשאול למה, אני יכולה לשאול רגע, אולי מתי אני הייתי מרגישה ככה? קודם כל לשאול מה האדם הזה מרגיש, לנסות להבין רגע למה הוא עוקף עכשיו את כולנו, מה הוא מרגיש, לנסות רגע להיות בתוך הרגש שלו, ולהיות שם בחמלה אל הדבר הזה, ואז להרגיש, אוקיי, אז הרבה פעמים אחרי השלב הזה, אני אומרת רגע, אבל אני הייתי אולי נוהגת אחרת, נכון? אז אחרי השלב הזה לשאול את השאלה הבאה שהיא עוזרת לי להמשיך בנתיב הזה, זה מתי אני הייתי, מתי אני הייתי מרגישה כזאת הרגשה. וזה מאוד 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 עוזר להרגיש את האדם, ממש לחוות איתו את הדבר, ולהביט יותר בחמלה, יותר מהמקום של החסד. אז בואו ניקח את השאלות האלה שהם יעזרו לנו להיות בנתיבים הנכונים. זה נכון גם שאני יכולה לראות אימא שאולי צועקת על הבן שלה, או ככה בביקורת, ובמקום להגיד רגע למה היא מביישת אותו, למה ככה זה קורה. אז שוב,
אמרנו במקום השאלה הזאתי, אני אלך לשאלה, מה היא מרגישה עכשיו? אולי היא מתבזה, אולי לה לא נעים, אולי לה זה מציף איזה סיפור. מה היא מרגישה? זו שאלה יותר מדויקת, שאלה שמעבירה אותי לנתיב של ענווה ושל חמלה, במקום של שיפוט ושל בית משפט. ושאלה הבאה שאמרנו היא, מתי אני הייתי עלולה להרגיש ככה וגם אולי לכעוס על הילד שלי. והשאלות האלה הן ממש טובות אל הלב, ומניחות אותנו במקום הנכון ששם אנחנו רוצות להיות. והדבר הזה מביא אותי לדמויות שאני מאוד מאוד אוהבת, וגם את מאוד אוהבת, והן ככה הדמויות המנצחות והמובילות של סיפור מגילת אסתר, סיפור האהבה של מגילת אסתר. שימי לב שכל המגילות הן סיפורי אהבה. מגילת שיר השירים היא סיפור אהבה, מגילת רות היא סיפור אהבה, ומגילת אסתר היא סיפור אהבה. ובזוהר הקדוש כתוב על הסיפורי האהבה האלה משהו מאוד מאוד מיוחד, שכתוב ככה, כתוב ככה, אני לא כל כך בטוחה שאני אומרת את המילה בארמית נכון, אז גם אני אומרת לא נכון, אז הכל בסדר, זה ארמית. אז כתוב ככה בזוהר, במגילת שיר השירים היא, בוא נראה שאני אומרת נכון, תיעובתא דקלה לגבי חתן. תיעובתא דקלה לגבי חתן, שמגילת שיר השירים בעצם מספרת את התשוקת הקלה אל החתן. תשוקת הקלה אל החתן. מגילת רות כתוב שהיא תיעובתא דחתן לגבי הקלה, שהיא התשוקה, מגילת רות שתשוקת החתן אל הקלה. נכון? שיר השירים זה תשוקת הקלה אל החתן, ומגילת רות היא תשוקת החתן אל הקלה. אז מה זה מגילת אסתר? מגילת אסתר היא והיו לבשר אחד. שיש שמה בין הזכר לנקבה, בין הגבר לאישה, יש שמה תנועות הדדיות ושיתוף פעולה הדדי, שזה מעורר התפעלות, ואני רוצה ללמוד את הדבר הזה. אז אני ניגשת למרדכי יהודי, ועל מרדכי כתוב, איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני. מרדכי, שהוא המדריך שלי ושלך, הוא המדריך הנשמתי. מרדכי אותיות מדריך. הוא המדריך הנשמתי שלנו, ולמרדכי יש הרבה שמות. הוא שמו, תראי כמה שמות, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני, והוא גם איש יהודי. יש לו כל כך הרבה שמות, כל כך הרבה גילויים, ואני רוצה ללמוד מה הוא רוצה לספר לי, מה השמות האלה של מרדכי יהודי בעצם מגלים לי, ואיך זה עוזר לי על הנתיב שאליו אני רוצה להגיע. אז איש, בן יאיר כי הוא רואה. בן יאיר הוא רואה. בן שמעי הוא שומע. בן קיש, הלב דופק ונוקש. זאת אומרת שאני מזהה במרדכי יהודי, וזה אמר הרב ארשבסקי הצדיק, שבמרדכי יהודי יש בעצם 3 אלמנטים. עין רואה, נכון? בן יאיר, שומע, אוזן שומעת, בן שמעי, ולב דופק, בן קיש. יש לו לב שמרגיש את הדופק של הזולת. וואו. ועוד נקרא מרדכי יהודי, איש ימיני. מרדכי מגיע מצד ימין אל העולם, מצד הענווה, מצד החמלה, מצד החסד.
זה מרדכי יהודי. הוא בא אל העולם מהנתיב הימני, לא מהשיפוט, לא מהדין. לא, הוא רב חסד, וכתוב עליו שהמידה שלו היא הגדולה, נכון? הגדולה. ואנחנו יודעות שלך השם הגדולה והגבורה והתפארת, הגדולה היא מידת החסד. מידת החסד. לך השם הגדולה. מרדכי שייך לגדולה. גם את שייכת לגדולה. איש ימיני. הוא בא מצד החסד, מצד החמלה, מצד הרך של החיים, משם הוא מגיע ומשפיע. טוב, אני רוצה להבין את זה. יופי. עוד אני יודעת על מרדכי, דברים נפלאים. אז מה אמרנו? שיש לו עין רואה, איש ימיני. בן שמעי, יש לו אוזן שומעת, ובן קיש, הלב שלו דופק, והוא מרגיש את הדופק של העולם, את הדופק של הזולת, וכשהוא כזה, הוא בא מהצד ימין, הוא בא מצד החסד, איש ימיני, מדהים. מה עוד אני יודעת על הדמות המופלאה הזאת שאנחנו הולכות להתמזג איתה עכשיו בחודש הזה? מה אנחנו יודעות? שמרדכי הוא נקרא, הוא ואסתר, הוא נקרא, רגע, ממילה, אני אשמח שתסגרי את הדלת, שיהיה לי שקט, תודה. שיצאו ככה דיבורים מהלב. מרדכי הוא נקרא בגמרא איש החופש. איש החופש. על מה, באיפה לומדים, מאיפה, מרדכי מן התורה מניין, מור דרור. מור דרור, כן, שכתוב, שנאמר, קח לך בסמים ראש מור דרור. אוקיי, מרדכי מסמל, המרדכי שהוא המדריך, נכון? אמרנו מרדכי אותיות מדריך, הוא בעצם מלמד אותי איך להיות נשמה של חופש, איך לגלות את החירות ואת הדרור של הנשמה שלי בעולם, ולא להיות כבולה וסגורה ושיפוטית ומצרה, והוא מלמד אותי איך לעשות את זה. הוא הסמל של הדרור והחירות בעולם. וגם ככה אסתר, הם שני דמויות גדולות, שלא נשמעים לקודים החברתיים ולכללים החברתיים שהם חיים בהם, שכולם צריכים ללכת כך וכולם צריכים לעשות ככה. מרדכי ואסתר הם אחרים. הם מקשיבים, הם מתנהלים בחירות גמורה, בחופש, לפי המערכות החוקים של העולמות העליונים. כן? של דברים נשגבים יותר, של ריח הנשמה, של הבוסם. כן, הנשמה, החוש שלה זה הריח, נכון? שבגלל זה אנחנו מריחות במוצאי שבת כדי להרגיע את הנשמה, שלא תצטער שנשמה יתרה עזבה אותה. מרדכי יהודי הוא בעצם, הוא מלמד אותי איך לחיות חיי דרור, חיי נשמה, ולפעול על פי מערכת החוקים של העולמות העליונים של הקודש, ולא על פי חוקים שמקבילים. והוא מכוון אותי אל הדבר הזה. רבי שמעון בר יוחאי אומר, שבזמן הגלות, מי שזוכה להגיע למדרגת ציפור, שיש לה את היכולת לנדוד ולהיות בחירות, ולעבור השתנות, ולעבור תהליכים כמו שאת ואני עוברות בדבר הזה, במה שקורה לנו בימים האלה, מי שהוא יכול להיות במדרגת הציפור, שמה שנקרא ציפור דרור, הוא לא יאבד את הלב שלו לעולם. ואני שומעת פה קריאה עבורי, להיות מור דרור, להיות ציפור דרור, להיות בהקשבה לנדודים ולתהליכים שהנשמה שלי מבקשת לעבור, ולהיות בהקשבה לשם, ובעין, בחמלה למקום הזה, ובהקשבה לדבר הזה, כדי להיות מחוברת אל הלב שלי. כן? ולהסכים להיות בנדודים, ולהסכים להיות בתנועה,
גם אם זה דורש עליות וירידות, כי זאת התנועה של הנשמה. זאת התנועה של אנשי החופש. בסדר? ולתת לעצמי את התנועות האלה, ולהיות קשובה עליהם, עם אוזן שומעת, להיות רואה אותם, להיות בקשב איתם של דופק, ובחמלה. ממקום של ימין, ממקום של חסד. מדהים. אז אני לוקחת את הדבר הזה, כי אני מאוד מאוד רוצה. כשאני אבוא לעצמי ככה, אני יודעת שאני אבוא אל העולם ככה. כי בעצם איך אנחנו פוגשות את העולם, איך שאנחנו פוגשות את עצמנו, נכון? אם מישהו יעקוף אותי, אני חושבת שלרוב אני אדון אותו לקו הזכות, כי גם לפעמים אני ממהרת, ולפעמים גם אני צריכה לעקוף. כי לפעמים אני ממהרת להביא את הבת שלי לרכבת, והיא תמיד אוהבת לצאת בדקה האחרונה, ואני רוצה להיות איתה בקצב שלה. אז לפעמים אני נאלצת גם לעקוף. אז כמו שאני בעין טובה, לפעמים זה שאני צריכה לעקוף, אז אני אהיה גם בעין טובה. כשאני אהיה בחירות ובדרור, ואתן לעצמי להיות ציפור דרור, אני אתן גם לזולת את התנועות האלה להופיע בעולם, ולהיות בחירות הזאת. ועוד כינוי מדהים שיש למרדכי, הוא גם נקרא, אמרנו, בן יאיר, בן שימי, בן קיש, זוכרת? את המדרגות האלה שאנחנו, איש ימיני, והתיאור הראשון שלו, שהוא איש יהודי. נכון? איש יהודי היה בשושן הבירה. אז הוא נקרא יהודי, ואסתר נקראת מלכה. היא אסתר המלכה, והוא מרדכי יהודי. שני כינויים שאני רוצה לאמץ אותם בתוך התנועות בנפש שלי. נכון? כי אנחנו במגמה לריפוי החיים מתוך ענווה, מתוך חמלה, גם מתוך מלכות, ופחות שיפוטיות, פחות דין, יותר חסד. יופי. מרדכי נקרא יהודי. למה הוא נקרא יהודי? הוא לא סתם משיג את המדרגה ואת המעלה הזאת להיקרא איש יהודי. למה הוא נקרא יהודי? כי הוא, כל אדם שהוא פוגש, כל זולת שהוא פוגש, הוא לא מתרשם גם אם אותו אדם עשה את הטעויות הכי חמורות והכי קריטיות בחיים. הוא בא לאותו אדם ואומר לו, תדע לך, למרות כל הטעויות שעשית, למרות כל הטעויות שעשית, יש בך נקודה זכה וטהורה. יש בך את נקודת היהודי. יש בך את נקודת היהודייה. ומכיוון שכך הוא היה מביט, וכך הוא היה משאיר אצל כל אדם את נקודת התואר הזאת, והיה מזהה אותה ומגלה אותה אצל כל אדם, למרות הטעויות הכי קשות. לכן הוא נקרא איש יהודי. וזה מה שאני רוצה שניקח את היכולת לראות את זה בכל נפש, בכל נשמה בעם ישראל. למרות שלפעמים אנשים עושים לידינו טעויות קריטיות, וגם אנחנו עושים טעויות קריטיות. למרות הכל, איש יהודי. אסתר המלכה. בכל אופן הנקודות האלה של המלכות, של להיות, נקודת הנשמה היהודית לא נאבדת לעולם, לעולם. מדהים, וזה הסוד. מור דרור, מריה דחיה, דחיה זה טהור, זה טהור. אז אנחנו קוראים לדמויות הגדולות האלה, למרדכי ואסתר, לכוח המלכות של אסתר, שעומת אולי נרחיב בה, וכוח החירות של מרדכי, הדרור שבו, היהודי שבו, הימיני שבו, הבן יאיר שבו, הבן קיש שבו, עוד אחד, והבן שמעי שבו. כל השמות האלה, כל הגילויים האלה, הם גילויים של גאולה, הם גילויים של גאולה שבאה ברחמים ולא באה בדין, וזה מה שאני רוצה שניקח לנו את זה. וזה הדבר שיכול, מרדכי ואסתר, הם דמויות שעשו מהפכה. הם עשו את הנהפוך הוא הכי גדול בעולם, הם המציאו אותו. את הנהפוך הוא. איך עושים מהפכה? על ידי התכונות האלה. על ידי איש יהודי, היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי.
בן יאיר, בן שימי, בן קיש, איש ימיני. ככה את ואני מביאות, נהפוכו מביאות גאולה. כן? דרך החירות, דרך הדרור. זה המדריך שלנו, לשים לב איך זה קורה לך, איך התכונות האלה מופיעות לך בחיים שלך. אני אומר לכן עוד משהו מדהים שפגשתי אצל רבי נחמן מברסלב על הפרשה שלנו. בליקוטי מוהר"ן, האמת שליקוטי מוהר"ן זה וואו, זה זכות גדולה ללמוד וצריך ממש לקרוא עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם כדי להבין סודות נפלאים. אז אנחנו נגיד את הרעיון הזה עכשיו בעצם מהמאמר של רבי נחמן, רבנו הקדוש, על ואלה המשפטים. זה מאמר י' בליקוטי מוהר"ן. איזה זכות. תורה מתוקה. והוא אומר ככה, הוא ממש ככה מאמר מאוד מאוד גדול, אני ככה יאסוף לנו אותו, אבל תדעו שזה המקור. הוא אומר ככה, שנזכה לומר לכם את זה נכון. הוא קודם כל אומר ככה, שעל ידי שיש דינים, חס ושלום, על עם ישראל, ובכלל שיש דינים, שאת מרגישה שאת בדינים, ובשפיטה, ויורדת לקטנות של הדברים האלה, אז הוא אומר לנו מה לעשות על ידי ריקודים ומחיית כף, כף אל כף נעשה המתקת הדינים. וואו. על ידי ריקודים, אנחנו מכירות את זה, והמתקת כף אל כף מתמתקים הדינים. ובעצם עכשיו הוא מתחיל להסביר משהו מאוד מאוד עמוק. וואו. הוא אומר ככה, הוא אומר שמרדכי היהודי, נכון, דיברנו על זה שמרדכי הוא מור דרור, הוא בעצם סמל החירות של החירות. הוא אומר, החירות בעולם זאת התורה, שהיא חרות על הלוחות. זאת אומרת, הוא מביא רבי נחמן, שמרדכי היהודי מגלה את התורה הגלויה, את התורה שבכתב. שהיא חרות על הלוחות, שהיא חרותה על הלוחות, התורה שבכתב, מרדכי היהודי, הוא מגלה אותה, והוא כנגד הידיים, כך אומר רבי נחמן. ואסתר המלכה היא כנגד הרגליים, היא כנגד התורה הנסתרת, לכן נקראת אסתר. הרגליים שהם כאילו הירך, האזור הנסתר שבגוף האדם, זה הרגליים. ואסתר המלכה היא כנגד הרגליים, היא כנגד פנימיות התורה, היא כנגד סתרי תורה. ובעצם רבי נחמן מסביר, שכדי למתק את הדינים בעולם, וכדי לסלק את המן, שהוא הדין בעולם, והוא הסתרה האחרא, וכדי לנקות את הדברים האלה בעולם, מהעולם שלך הפרטי ומהעולם של עם ישראל, צריך לעשות את זה על ידי ריקודים ומחיית כף. על ידי להניע את הרגליים, שזה הריקודים, ועל ידי מחיית כף, שזה להניע את הידיים. זאת אומרת, על ידי מרדכי ואסתר, על ידי הנשמות האלה, שהן בחינת ידיים ובחינת רגליים, כשמניעים אותם במציאות, על ידי ההנאה של תורה שבכתב, זאת אומרת, החיבור עם תורה שבכתב, והתורה הפנימית של סתרי תורה, כן, על ידי שבעצם מאירים את התורה הזאת, בעצם זה עושה מיתוק הדינים, וזה מסלק את כל הרע והמן והספק והמלק מן העולם. והמשפט והדינים והגאווה. ובעצם הוא אומר איך עושים את זה, איך מוחאים כפיים, איך מרקידים את הרגליים. הוא אומר זה על ידי הרוח. נכון, כשאדם מוחא כפיים, בעצם הרוח בעצם מנשבת לו בידיים, ואז יש את המחיית כף. והרוח מנשבת ברגליים, וזה הריקוד. והוא בעצם אומר, לנו דבר, סודות נסתרים, הוא אומר שהרי
בימי מרדכי ואסתר כתוב, הדר קיבלוה בימי אחשוורוש. שזכו עם ישראל לקבל את התורה, בימי מרדכי ואסתר, בסיפור עם אחשוורוש, עם ישראל קיבל את התורה, אבל מתוך רצון. מה זה הדר קיבלוה בימי אחשוורוש? בשבועות קיבלו את התורה, כפה עליהם הר כגיגית. כאילו היו חייבים לקבל את התורה. אבל בפורים, אנחנו זוכים להגיע לתורה, זוכים להיפגש עם המציאות, דרך החסד, דרך יד ימין, דרך הרצון של האדם, דרך המחיית כף והריקודים. זה הסוד של מרדכי ואסתר, שהם מביאים את החיבור עם הקדושה, שהם מביאים את המיתוק הדינים. איך הם מביאים את זה? דרך מה שהם מגלים בעולם, שזה מחיית כף וריקודים. ואיך זה קורה? דרך הרוח. הרוח זה בעצם פנימיות הדבר, כן? דרך הפנימיות של הדבר. כי בעצם, אני אסביר מה זה הרוח. וזה כמובן ההבנות שאני הבנתי, ובעצם כשעם ישראל הולך לסעודה של אחשוורוש, בעצם הסעודה של אחשוורוש הייתה 100%. היא הייתה מהדרין, היא הייתה בד"ץ. היא הייתה נפרדת, לא היה ערבוב בין גברים לנשים. אבל היה שם בעיה מהותית. נכון שעל פי ההלכה כביכול היה בסדר ללכת אליה. אבל על פי הרוח של הדברים, מרדכי יהודי אומר להם, אל תלכו, אומרים לו, אבל הכל בסדר. אבל הוא אומר להם, לא צריך לפעול ככה. צריך לפעול על פי הרוח, הפנימיות של הנשמה שנושבת בפנים ואומרת, האם זה בסדר? האם הסעודה שמלך רשע עושה ומוציא כלים של בית המקדש וחוגג את זה שלעם ישראל לא ייבנה בית מקדש, האם זה סעודה שראוי להשתתף בה או לא ראוי להשתתף בה? כן? זה מה שבעצם מרדכי בא להגיד להם, תהיו שנייה, תצאו רגע זה חשוב, כאילו תצאו האם זה עומד בקריטריונים או לא עומד בקריטריונים. זה קודם כל חייב לעמוד בקריטריונים, אבל יש עוד עומק לחיים. יש עוד בקשה עמוקה לנשמה שלכם. האם זה מתאים עם הרוח שלכם, עם הפנימיות של הדברים? האם זה מתאים ללכת לסעודה? וזה בעצם מה שמרדכי בא ומגלה במתיקות שלו, אבל הוא מביא את זה במתיקות, הוא ואסתר. הם באים ומביאים רוח. הם באים ומלמדים, כשאת מתהלכת בעולם, תפעלי מתוך קול פנימי, מתוך הלב, מתוך החירות הפנימית הנשמתית, מתוך הציפור דרור הפנימית שלך, האם זה מתאים הדבר הזה או לא מתאים? האם זה נכון או לא נכון? עכשיו, יש סכנה בלהדריך ככה אנשים, להגיד לאנשים, תקשיבו ללב שלכם, תפעלו בהתאם ללב. למה? כי אדם, לפעמים הוא עדיין לא לגמרי מזוכח, ואז הלב שלו יכול להגיד לו דברים שיכולים לתעתע ולבלבל אותו. אבל בעומק הדברים זה עדיף. למה? כי כשאני אומרת, תקשיבי ללב שלך, תקשיבי לנשמה שלך, יותר נכון, אני בעצם מלמדת אותך ואותי לחיות חיים של דרור, לחיות חיים של הקשבה לפנימיות. ותמיד כשאני אקשיב לפנימיות שלי, ותמיד שאת תקשיבי לפנימיות שלך, תמיד, את תצטרכי להקשיב לנשמה בסוף. ואני אצטרך להקשיב לנשמה שלי. וכשאני אקשיב לנשמה שלי, את יותר ויותר, אני אזדכך, ואני אפעל מתוך תואר, ומתוך חירות, ומתוך נקודת היהודי שבי. ואז באופן טבעי התהליך ילך ויעבור תיקון, ובאמת הפנימיות שלי תדבר יותר ויותר את הדיבור האלוקי, את הדיבור החירותי, את הדיבור הנשמתי. והיא תהיה המדריך אל החופש שלי, אל החופש של הנשמה, אל הפריסת כנפיים הזאת שאני מייחלת אליה, ושם בפריסת כנפיים זה המיתוק. זה המיתוק של הדינים, שם אני פוגשת את העולם ואת התנועות שלי ואת הפעולות שלי מתוך רצון. אני מקבלת את זה, אני רוצה בתורה הזאת. לא צריך לקפות עליי שאני אעשה את הדברים. מתי זה בא? כשאני פועלת מתוך ההקשבה שלי. וכשאני פועלת ככה עם רחמים ועם חמלה עם עצמי, אני כך אפעל גם עם הזולת.
וזה סוד הידיים והרגליים. זה מרדכי, זה הידיים עם הרוח, עם ההקשבה לדרור הפנימי, והאסתר היא הרגליים, היא הגילוי של סתרי התורה, של הפנימיות, של לרומם את הדברים האלה, והתנועה של אסתר ומרדכי יחד, בעצם עושה מיתוק בעולם, מעוררת את הרצון בעולם, מעוררת את הפנימיות של נקודת המלכה שבתוכי, נקודת היהודי שבתוכי, וכשהם פועלים ביחד, זה מבטל את כל הדינים, את כל המשפטים, את כל הבלבולים, את כל הכאבים שיש לך במערכות יחסים, את כל הכל מתמתק שם. ואני רוצה שנגיע. אני רוצה שנחיה, אם אפשר, אני רוצה שנלך לדרך ריפוי הזאת, לדרך של החמלה הזאת, לדרך של ההקשבה הזאת, ודרכה נגיע לעולם, אל עצמנו ואל העולם, וזה עושה, ליהודים הייתה אורה ושמחה וששון ויקר. זה מה שמביא את המציאות שלנו לאור, לשמחה, לששון, למקומות מאוד מאוד קרובים ופנימיים. בעזרת השם, קחו את הדברים והם ימשיכו להדהד בכם עוד ועוד ועוד. עוד עניין מיוחד שרציתי שנכיר אותו, ככה בלימוד שלנו היום, ככה נדבר מאוד מאוד מהאוסף של פנימיות הדברים, אבל לפני שאני עוברת לשלב הבא, אז בואו רגע נסכם את מה שהשגנו. דיברנו בעצם שאנחנו מבינות שאנחנו רוצות, כל המגמה של הדיבור שלנו היום, הוא לבוא לעולם בחסד, בחמלה, בענווה, בצד ימין, פחות דינים, יותר חסד, פחות משפט, פחות להגיע, הרי בסוף ובהתחלה, כשיש דיבורי אמת, כשיש ענווה, שיש חיבור, שיש איזו בקשה כל הזמן להגיע לחיבור של ימין ושמאל, של שני הקצוות, אז לא צריך להגיע למשפט. ולא צריך להגיע לשפיטה. אלא אפשר להביא את המציאות למקום הרבה יותר גבוה. כמו שמביאים מרדכי ואסתר. ואני מאחלת לעצמי ואני מאחלת לך שנדבר דיבורי אמת. שגם אם זה לא נראה הכי אסתטי, ואולי אני לא מוצגת הכי שלמה, ככה אני. זוכרות שאנחנו מדברות על זה? ככה אני, אשרי העם שככה לא, ככה. זה מה שמאיר בי, ואני רוצה להצליח להניח את זה מול הזולת, ולקבל גם את הככה של הזולת, ולהסתכל שם על הפנימיות של הדברים, ולהבין איך האדם מרגיש, ואולי באיזה מצב גם אני הייתי מרגישה ככה. וזה הריפוי שירפא את כולנו, את כל המערכות יחסים, את כל המסע כאן בעולם הנשמות, ואת כל הדור הזה, את כולנו. אלא לבוא לדברים יותר מדיבורי אמת, יותר בענווה. מה זה ענווה? ענווה זה לא השיפוטי. ענווה זה החמלה. ענווה זה הנקיות. ענווה זה להיות אחד, לא להיות נפרדת. כמו אסתר, כמו מגילת האהבה של אסתר. מגילת אסתר והיו לבשר אחד. לא שיר השירים ולא מגילת רות. עכשיו ההערה של מגילת אסתר, של להיות אחד, לפעול יחד. ויחד אפשרי רק כשאני מגלה את באמת מה שאני רוצה. כשאני אומרת את האמת, אני רוצה אותך. אני זקוקה לאהבה. אני
אני לא אומרת את ההפוך כדי להשיג את האמת. אני אומרת את האמת כדי להשיג את האמת. וואו. כמה שיותר נזכה לזה ונתקלף ממסכות ונגיע לגילויים בדרך למגילה, זה יהיה וואו. זה ירפא אותנו. זה ירפא אותנו וישמח אותנו. שמחה גדולה מאוד. אמן. עכשיו אני רוצה לגלות לכם סודות מדהימים, מדהימים לקראת השבועות שאנחנו הולכות לעבור. וזה באמת מתיקות עולם וסודות עמוקים שככה ממש ריגשו אותי ושמחו אותי. הדברים הם אוסף, ככה שנאספו על ידי הרבה צדיקים. ובואו נבין את זה, באמת סודות גדולים. אז יש לפנינו את פרשת שקלים, שזו הפרשה הקרובה. פרשת שקלים, אחריה מה שנקרא שבת הפסקה, היא נקראת פרשת הפסקה ונדבר על זה גם. אחר כך יש שבת זכור, אחר כך יש שבת החודש, ואחר כך יש שבת הגדול. ובכל שבת כזאת קוראים פרשה מיוחדת. יש קריאה מיוחדת בעולם, יש אור מיוחד שמאיר בעולם. ואני רוצה שנבין מה העניין, האם זה גם קשור אלינו הבנות, האם חשוב לשמוע את הפרשות האלה, מה קורה לי ומה התהליכים שאני עוברת עם הפרשות האלה, וזה ייתן לכם אור גדול מאוד. יאללה, בואו נצלול. רגע. אז ככה מוסבר בגמרא, מסכת ראש השנה, וכתוב, תניא רבי אליעזר אומר, בתשרי נברא העולם. רבי יהושע אומר, בניסן נברא העולם. והאמת היא ששניהם צודקים. יש מחלוקת בגמרא, האם בתשרי נברא העולם או בניסן נברא העולם. יש מחלוקת. וכך כתוב שבעצם שניהם צודקים. בתשרי נברא העולם במחשבה, ודהיינו שעלתה במחשבה לפניו לברוא את העולם. נכון? כתוב שעלתה במחשבה לפני שנברוא את העולם, זה קרה בניסן, זה קרה בתשרי, ובניסן נברא העולם בפועל ממש. בסדר? אז תשרי זה המחשבה, וניסן זה המעשה ממש. תחזיקי איתי ראש, כי יש פה מהלך עמוק וואו. עכשיו, אנחנו יודעים שכתוב גם, שחכמינו זיכרונם לברכה אומרים ככה, שמתחילה כשהשם ברא את העולם, עלה במחשבה לברוא את העולם בדין. הוא רצה לברוא את העולם בדין. מה זה בדין? יש סדר, יש מעשה, יש תוצאה. לברוא את העולם בדין. דין זה לא רק רע, זה סדר, אבל זה סדר מסודר מאוד. ככה עלה במחשבה לברוא את העולם בדין. ראה הקדוש ברוך הוא, שאין העולם מתקיים. הוא לא ראה שאם העולם יהיה רק בדין, אם נבוא רק בדין, העולם לא יכול להתקיים. אז מה הוא עשה? שיתף עמו מידת הרחמים. אז הקדוש ברוך הוא ראה שהעולם לא יוכל להסתדר רק בדין, אז הוא אמר, נשתף את מידת הרחמים, ביחד ננהל את העולם. לפי זה מה עולה? שבתשרי, כשעלתה המחשבה לברוא את העולם, אז זה היה מה? הערה של דין. אבל כשעלתה מחשבה לפניו, אבל כשהוא ברא ממש, בסוף הוא החליט לשתף איתו את מידת הרחמים, זה החסד. זאת אומרת שתשרי, שאז עלתה המחשבה לברוא עולם, אלו ימי דין. וניסן, שאז ברא את העולם ממש, ושיתף איתו את מידת הרחמים, אלו ימים של חסדים וניסים מעל הטבע. יופי, הבנתי מה זה תשרי, הבנתי מה זה ניסן. מעולה. ואז עוד אומרים לנו כאן, שלכן הצירוף של שם השם שמאיר בחודש ניסן, זה צירוף ישר, ביושר,
כל חודש, הרי אתם יודעות שכל חודש יש צירוף של שם השם. בצירוף אחר. וניסן זה החודש היחיד ששם השם מאיר ממש ישר. י' A ו' ו-A, הערה של יושר, כי אז בחודש ניסן כל העולם נברא. זה בעצם חודש של בריאה ברחמים, בחסדים. ממש זה החודש הזה. וכל העולם נברא. תכלית בריאת העולם היא להגיע לחודש ניסן. כן? זאת אומרת שכל המציאות שלנו, הכל להגיע לחודש ניסן, ששם נברא העולם בחסדים, וכל שנה בחודש ניסן, יש הערה כזאת גבוהה של יושר, של רחמים, של ניסים, של חסדים, ולכן, כל שנה מאיר אותו אור, ולכן כדי לזכות בהערה הגדולה הזאת של חודש ניסן, כדי לזכות בהערה הזאת, אחותי היפה, אנחנו צריכות להתכונן. וכל הפרשות, שקלים, פרשת הפסקה, זכור, החודש, פרשת שבת הגדול, כל התהליך הזה שאנחנו נכנסות אליו, שאלה ימים גדולים, הכל הכנה כדי לזכות באור של ניסן. באור של שם השם ישר, באור של חסדים, באור של ניסים, מעל הטבע, כל זה אנחנו בהתכוננות לדבר הזה. אוקיי, הבנתי שצריך לעשות הכנות גדולות, כדי לזכות שתהיה הערה של שם השם ביושר. ולכן קוראים את 4 הפרשיות האלה. אז עכשיו אני רוצה להבין מה קורה לי ומה יקרה לי כשאני אקרא את הפרשות האלה, ומה מאיר כל שבת. מה מאיר הפרשה הקרובה, פרשת שקלים, ומה מאיר כל שבת. מדהים. אז ככה מובא לנו, שפרשת שקלים, שהיא הפרשה הקרובה, יש הערה של האות A בשם השם, יש לנו את אותיות י', A, ו' ו-A, פרשת שקלים מאירה האות A האחרונה. פרשת זכור מאירה האות ו'. פרשת פרה מאירה האות A הראשונה, ופרשת החודש, שמברכים את חודש ניסן, פרשת החודש, מאירה האות י'. וזה מה שאמר רבי פנחס מקוריץ, זכר צדיק וקדוש לברכה. הוא אומר ככה, רבי פנחס מקוריץ היה אומר ככה, שכל השנה הוא מצפה לקרוא את 4 הפרשיות האלה. שאז הוא אומר, כשאדם קורא את 4 הפרשיות האלה, יכולים להתראות עצמו עם השם יתברך. הוא אומר, כשאדם קורא את 4 הפרשיות האלה, בעצם מאירים אליו אותיות 4 שמות השם, ואז הוא ממש יכול לראות את עצמו עם השם. כך הוא אמר. והוא חיכה כל השנה לתקופה הזאת שאנחנו נכנסות אליה עכשיו. רבי פנחס מקוריץ, זכר צדיק וקדוש לברכה, כל השנה הוא חיכה לתקופה שאנחנו הולכות להיכנס אליה, כי אנחנו הולכות לקבל בפרשות האלה הערות גדולות. עכשיו רק שנבין מי זה היה רבי פנחס מקוריץ, שנבין מי זה היה הצדיק הזה. זה היה צדיק שמדבר רק דיבור אמת. זה היה העניין שלו בעולם, וכתוב עליו ככה, שהוא 21 שנה יגע ועבד על עצמו כדי להשיג את מידת האמת. דיברנו על האמת, על הענווה, על 21 שנה הצדיק הזה עבד על עצמו כדי להגיע למידת האמת. 7 שנים הוא עבד לגרש את השקר. וואו. 7 שנים לגרש את השקר. לא להגיד שום דבר שיש בו מן השקר. 7 שנים הוא עבד על זה. וואו. עוד 7 שנים לדעת בכלל מה זה אמת. מה זה אמת? וואו. מה זה אמת? זו אמת? השפיטה, הדין זה אמת? או החמלה היא האמת? מה זה אמת? 7 שנים עבד על זה. ועוד 7 שנים
להכניס את האמת לקרבו. וואו, 7 שנים להתרחק מהשקר, 7 שנים לדעת מהי אמת, ו7 שנים להכניס את האמת בקרבו. וכך כתוב באמרי פנחס, שהוא אמר, שהוא היה כל כך, שום שקר לא היה יוצא מפיו, הוא היה כל כך מדבר רק דיבורי אמת, שהוא כל השנה מחכה לקרוא את 4 הפרשיות האלה. אז אם הוא כל כך חיכה, מהיום גם אני ממש מחכה. ואם זה כל כך יקר, ואפשר לפגוש את הקדוש ברוך הוא דרך הפרשות האלה, זו אמת, אז אני מתכוננת גם אני לקרוא בעזרת השם את הדברים האלה, וגם את יחד איתי. ועל ידי הערת 4 אותיות הקדושות של שמו הגדול יתברך, שקוראים וכך כתב גם הרבי הקדוש מרוז'ין, זכר צדיק לברכה, הוא כתב בשם הצדיקים את אותו עניין, גם הוא מביא את אותו דבר, שב4 הפרשיות האלה, ממש במילים האלה, יכול כל אחד וכל אחד מישראל, כל אחת, לראות את עצמו עם הקדוש ברוך הוא. תראי את עצמך עם הקדוש ברוך הוא. תראי את עצמך עם הקדוש ברוך הוא, ומה שיעזור לך להגיע למדרגה הזאתי, זה 4 פרשיות שאנחנו הולכות לקרוא. וואו. וכשאדם יודע את זה, שבכל פרשה מאירה אות אחת משם השם, הוא מקדש, הוא מתאר את עצמו, ונעשה כלי להשראת השכינה עליו. זה מה שאומר הרבי הקדוש מרוז'ין, זכר צדיק לברכה. אם את יודעת שכל פרשה, כאילו שם השם יקרא עלייך, את מתחילה להכין את עצמך, ולתאר את עצמך, ולהכין את הכלי שלך. בוא נראה איך. יופי. ואז הוא מסבירים כאן הסבר מאוד מאוד גדול. הוא מלמד אותנו את מה שאנחנו מדי פעם מזכירות, בעיקר האמת בחבורה, אבל אני אזכיר את זה, מקווה שזה יובן, שלכל אחת יש 5 חלקים בנפש. כל אחת מאיתנו, זה הפסיכולוגיה, זה תורת הנפש, יש 5 חלקים בנפש. יש לך נפש, יש לך רוח, יש לך נשמה, חיה ויחידה. 5 חלקים. יופי. ואז הוא מלמד אותך כך. 5 חלקים האלה הם כנגד קודם כל אותיות שם השם וקוצו של י'. כן? אותיות שם השם זה 4, י', A, ו' ו-A, עם קוצו של י' זה 5. ויש פה סוד מאוד מאוד גדול. בפרשת שקלים מאירה האות A, נכון? האות A האחרונה היא מאירה בפרשת שקלים, ועל ידי שמתקנים את פגמי המעשה, כן? שהוא הנפש, בנתינת שקל, שהוא בגימטריה נפש. מה מלמדים אותנו כאן? שפרשת שקלים, שהיא הפרשה הקרובה, שמאירה בה האות A האחרונה, היא כנגד הנפש שלנו, נגד הנפש שלך והנפש שלי. מה זה הנפש? הנפש זה בעצם המעשים. ובפרשת שקלים אני מוזמנת לעשות תיקון למעשים שלי, כן? וכשאני עושה תיקון למעשים שלי, אני עושה תיקון לנפש שלי, וככה תאיר האות A האחרונה בשם השם. איך אני עושה תיקון למעשים שלי? על ידי שאני שוקלת. פרשת שקלים, אני שוקלת את המעשים שלי. אני שוקלת את הדברים. אני לא ישר הולכת אל הדבר, אל הדין, אני שוקלת. אני עושה חושבים ושוקלת מה ראוי, מה לא ראוי. אני שוקלת את מעשיי, עושה תיקון עם המעשים שלי, נותנת מחצית השקל, ששקל בגימטריה זה נפש. אני נותנת מחצית השקל, ואני יודעת שאני רק מחצית, ואת המחצית שמשלימה אותי. אני באה אל הדברים מתוך פינוי, מתוך ידיעה שאני רק חצי. אני מחצית, ואני מקבלת השלמה. איזה ריפוי זה לנפש, הענווה הזאת, הידיעה הזאת שאני לא צריכה להביא את הדברים שלם. אני עושה מחצית, והדברים מקבלים השלמה. איזה תיקון זה עושה לנפש שלנו, כמה כאבי נפש יש לנו, שאנחנו חושבות שאנחנו צריכות להביא דברים שלמים, שאנחנו צריכות להביא דברים מושלמים.
אני עושה תיקון לנפש, ואני מתקנת, ואני שוקלת את הדברים, ואני יודעת איך לשקול שכר מצווה כנגד הפסדה, אני יודעת לשקול מה כדאי מה, ואני יודעת גם להביא מחצית השקל, ויודעת שאני מחצית, וזה מרפא לי את הנפש, ומרפא לי את עולם המעשה, ומאיר עליי את האות A. יופי. אחר כך פרשת זכור, אמרנו איזה אות מאירה? האות ו'. האות ו' שמתקנים, מה אני עושה בפרשת זכור? אני אומרת זכור אשר עשה לך עמלק. זכור, המצווה היא לזכור בדיבור, נכון? כך מובא, על ידי שמתקנים פגמי הדיבור בפרשת זכור, זה תיקון הרוח, נכון? הרוח שלנו, הרוח ממללה שלנו, הרוח שלנו היא בעצם כוח הדיבור שלנו. ובפרשת זכור, על ידי שאני מתקנת את הדיבור, בזה שאני מוחה את עמלק, ואני לא נותנת מקום לדיבורים של ספק, ושל רע, ושל דין, ושל שפיטה, אלא אני עושה תיקון לדיבור שלי, ואני מוחה את זכר עמלק, אני מתקנת בעצם את הרוח שבתוכי, אני מתקנת אותה, וכך מאירה האות ו' בשם השם. וואו, ואני גם מזכירה לנו את הרוח הזאת, שהרוח הזאת, הכוח של הדיבור זה הכוח של הרוח, שזה גם הכוח של הרוח שנמצאת במחיית כף ובריקוד, היא מאירה אור מאוד מאוד גדול. הרוח, התיקון הזה של הרוח, תיקון הדיבור, שמופיע דרך מרדכי ודרך אסתר, כמו שלמדנו. פרשת פרה, נכון? יש לנו את פרשת פרה. מאירה האות A הראשונה בשם השם. כן? האות A הראשונה, נקראת, יש, את ה-A האחרונה נקראת A תתאה, ו-A הראשונה נקראת A לאה. ובפרשת פרה, שאנחנו קוראות את פרשת פרה, אנחנו מתקנות את כל ענייני המחשבה, נכון? מה זה פרה? זה לתאר מהטומאה, מהתימות, מה שאותם לי את המחשבה. נכון? זה תיקון המחשבה, זה פרשת פרה, וזה מתקן את הנשמה שבך, את הנשמה שבי. אז תיקנו את הנפש בפרשת שקלים, תיקנו את הרוח בפרשת זכור, ואנחנו מתקנות את הנשמה בפרשת פרה. וככה כל תיקון התודעה והמחשבה ומה שאותם לי, ופותחת, מתארת את התודעה והמחשבות, וזה מאיר את האות A הראשונה של שם השם. פרשת החודש שאנחנו קוראות, מאיר האות י' של שם השם, ופרשת החודש זה מלשון התחדשות, זה לגעת ביכולת העמוקה שלנו להתחדש. וכך כתוב, בפרשת החודש מאיר האות י' על ידי שמתקנים שורש חיות האדם. על ידי שמתקנים שורש חיות האדם, שהוא בחינת חיה. ומקבלים התחדשות לעשות כבריאה חדשה, שיוכל לקבל הערה חדשה על ידי בריאת העולם מחדש בחודש ניסן. בחודש ניסן, פרשת החודש, כל העולם נברא מחדש, ממש. ויש ממש נגיעה בשורש החיות, בשורש ההתחדשות. ושם מאירה החיה, היכולת שלי להתחיות ולהתחדש ולהיברא מחדש, ומאירה עליי האות י' בשם השם. ומה נשאר לנו? שבת הגדול. שבת הגדול היא המעלה העליונה והגדולה ביותר מכולם, זה הטופ, שבה אין שום השגה, היא נקראת קוצו של י', ושם מאירה בחינת היחידה שבנפש, בשבת הגדול, לכן היא שבת כל כך גדולה. ושימי לב, הוא אומר לנו, שכל התיקונים האלה של הערת שם השם והמפגש עם השם וכל התיקונים של הנפש, עד להגיע בעצם לליל הסדר, זה הכל נעשה בשבתות, שאת בפינוי, שאת בשביתה, שאת בצד החסד, שאת על צד הימין, על צד הריפוי, הענווה, החמלה, הארוך, פחות הצד של הדין.
ולכן הוא אומר, כדאי את השבתות היקרות האלה שאנחנו באות לקראתם, להיזהר, לשמור אותם במחשבות שלנו, בדיבורים שלנו ובמעשים שלנו, אמן שנזכה כולנו, ואז לזכות, אחרי הטיפוס הזה של כל השבתות, לזכות להערה בניסן, וואו, הערה של ניסים ונפלאות, גם לך, בסיפורים הפרטיים שלך, וגם על עם ישראל כולו. אמן. ודבר שכתוב כאן, כשאדם רוצה בשבתות האלה, הוא נמצא בהתקרבות ובהשתוקקות, הוא ממש בכל השבתות האלה, להתקרב אל השם, להשתוקק אל השם, להשיג את קרבתו, על ידי שאדם בהשתוקקות הזאת, זה מאיר עליו כל ההערות שהשגנו כאן, ואני רוצה לקרוא לכם ציטוט, והשבתות הללו. מה שאני קוראת לכם זה אוסף, כל מיני אוספים ממכון של כולל, של שפתי חן זה נקרא, של כולל שאספו את כל הדברים, וכך כתוב, והשבתות הללו מסוגלים לכך שאפילו מי שאינו מרגיש בכל השנה ציפייה לביאת המשיח בכל לבבו ונפשו, אתה נמשך לכל אחד כיסופים וגעגועים לגאולה השלמה שיהיה. ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, ושם נעבדך ביראה. מה הוא אומר? הרי למה אנחנו, כאילו, כל התהליך הזה שיאיר שם השם בנו ובעם ישראל, זה כדי להגיע לגאולה, נכון? זה כדי להגיע למשיח. ובעצם הוא אומר, גם מי שלא מצליח להשתוקק ולרצות כל כך את המשיח, ולא בדרך השבתות האלה, זה יכול להתעורר ולהאיר בו, ממש בהערות גדולות מאוד, והשבתות הללו מסוגלים לכך, שאפילו מי שאינו מרגיש ומי שלא מרגישה, בכל השנה ציפייה לביאת המשיח, עכשיו היא תרגיש. עכשיו היא תעורר בה משהו חזק, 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 חזק. ועוד דבר אני צריכה להשלים לכם, על השבת, יש שבת שנקראת שבת הפסקה, שהיא נמצאת בין פרשת שקלים לזכור. יש לנו שבת שכביכול היא שבת הפסקה, השנה זה ככה יוצא, ושאלים, כאילו מה קורה בשבת הפסקה הזאת בתוך התהליך הזה? אז כאן כתוב, כי שמה בשבת הפסקה יש עבודה בעולם לחבר בין האות ה-A לאות ו', לעשות ביניהם חיבור, ולחבר אותם, את ה-A האחרונה וה-ו', לחבר אותם אחר כך ל-A וה-י'. ה-A וה-י' הן תמיד יהיו מחוברות. לכן אין הפסקה בין פרשת פרה לפרשת החודש, כי ה-A וה-י' תמיד מחוברות. אבל בין ה-A האחרונה ל-ו' צריך לעשות שם עבודה של חיבור רוחני, ולכן יש שם שבת הפסקה, ככה זה נקרא. מה אני לומדת מכל הסודות האלה? אני קודם כל לומדת שאני לקראת פרשת שקלים, ואני מוזמנת לשקול את מעשיי, ולתקן להתפלל ולזכות לתקן את המעשים, ואת הנפש, את החלק הזה בנפש, ובאמת להיות בהשתוקקות שהאות A תאיר עליי, ושאני אזכה לעשות את התהליך המדהים הזה. אנחנו הרבה פעמים תהליכים מכירות בספירת העומר, שיש שם תהליך, אנחנו מכירות באלול תהליך, אבל פתאום יש לנו גילוי גדול, שיש פה פרשות, שיש פה תהליך רוחני שאני עוברת, מפרשת שקלים עד הגאולה השלמה בעזרת השם, עד שבת הגדול, ואני רוצה להיות ערנית, להבין מה מאיר בי. עכשיו אני מבינה מה מאיר בי, ואיזה תיקונים זה עושה לי בעולם הפנימי שלי, ואני מוכנה לבוא לשמוע בעזרת השם לזכות לשמוע, לקרוא את הפרשות האלה, ולתת להם, להיות בתהליך של התיקון, להשתדל כל שבוע, ללמוד מה התיקון לכל פרשה, ומה העבודה. אז עכשיו אנחנו במקום של הנפש, שכל המעשים יהיו מתוך המצווה היא מחצית השקל, נכון? מתוך הפינוי, מתוך הענווה, מתוך הריפוי הזה, הנפש שלי ככה תתרפא ויעיר באור השם, ושנזכה על ידי ריקודים ומחיית כף ומיתוק הדינים
וחמלה, ולראות, ככה להיות בעיניים רואות ובאוזן שומעת ובלב מרגיש את הזולת. כמו מרדכי יהודי שהוא המדריך שלי, להיות כמוהו ולעשות את הנהפוך הוא בעולם, את הנהפוך הוא בחיים שלי, ולהביא את העולם, להביא את העולם לריפוי, ריפוי שלם, ריפוי לגאולה שלמה. אמן. אני אוהבת אותך, אחות יפה, אני מברכת אותך, אני מודה לך על הזכות להתפנק איתך ככה בדברי קודש ודברי תורה, וזכות כל הצדיקים שהזכרנו אותם, יהיו איתנו ויעירו בנשמתנו, ונזכה, נזכה למשיח, להשתוקק למשיח, להתגעגע אליו, לרצות אותו ולהביא אותו, לא במשפט, לא בדין, להביא אותו ברחמים, שאנחנו ברחמים עם עצמנו, וברחמים עם הזולת, וככה מביאים גאולה ושמחה ליהודים. אמן.